אתם לא מבינים את כמות האמפטיז. אני נחנקת מרוב כמות של אמפטיז. אני חושבת שיותר משנה שאני שומרת את כל האמפטיז שלי כאן במגירה פה. שמעתם? פתחתי עכשיו את המגירה. אתם מאמינים לי שזה באמת פה? זה, אתם לא מבינים כמה. אמפטיז בעיניי זה הדרך הכי טובה בשבילי להגיד לכם אמיתי, תכלס, אני ממליצה על המוצר או לא ממליצה על המוצר. זה כאילו המבחן הזה, האם אני אקנה את זה שוב? האם נהניתי מהשימוש הזה אחרי שהשתמשתי בכל המוצר? אז אני אנסה לרוץ מהר. אתם מכירים אותי, קשה לי לא לחפור, ממש קשה, אבל אני אשתדל ממש היום. כאילו זה יהיה כזה, yes, no, ממליצה, למי? לא. אוקיי, let's do it. Moroccan oil dry shampoo לשיער בלונדיני. מושלם. ברמות, ממש ממש אהבתי את זה, לא אכפור עוד. מושלם. You need it in your life if you're blondini and you like dry shampoo. Selfless by Hyram, centella and green tea daily gel cleanser. סבון פנים של Hyram. טוב, מאוד. פלוס פלוס אפילו. הייתי קונה עוד פעם. כן, כן. מעולה. עדין, טוב, אחלה. Oh my god, אלה... וואו, איזה מותג גיליתי השנה, אימאלה, זה בפייבורטס שלי של השנה, בוודאות. מותג שקוראים לו אובונה. רגע, יש לי פה עוד אובונה. זה אובונה. או, גם זה אובונה. תקשיב, המותג הזה, אימאלה, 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 אימאלה. לא רוצה לחפור. מותג יפני, אני מדבר על זה בפייבורטס שלי, כי כאילו אימאלה, אימאלה. אבל מותג יפני מדהים, קרם לחות מדהים. כל הסירומים מדהימים, drench, resist, brighten ו-regen, שברמה של ניסיתי את אותם מוקטנים, ואז יש לי אפילו drench אחד גדול, they're so good, כאילו וואו. מי שמייבא את זה לארץ זה כיסו בבלעדיות, אז אפשר לקנות את זה או בחנות של כיסו בדיזינגוף ירמיהו בתל אביב, או להזמין את זה מהאתר שלהם, כיסו בוטיק, COIL, משהו כזה. מושלם ברמות. It Cosmetics, ביי ביי, Makeup 3-in-1, Makeup Melting Cleansing Bomb. מעולה, אחלה Cleansing Bomb. ממליצה. קרסטס, אתם יודעים, שנים משתמשת. הסדרה הזו לשיער בלונדיני, הסדרה לגוונים בלונדינים, מעולה, מהמם, מאוד אוהבת. יש בזה חומצה הלורונית. פודרה של לורה מרסייה, בתפזורת, בגוון, טרנסלוסנט, אולי זה האריזה הרביעית בחיים שלי שאני מסיימת, האם הייתי קונה עוד? לא רק שהייתי קונה, יש לי אפילו עוד אחד במגירה, אבל ברמת העיקרון אני כאילו קצת פחות בקטע של פודרות, אבל עדיין, אם אתם בקטע של פודרות, אימאלה, like one of the best בעולם, באמת. אם אנחנו נשארים במותג לורה מרסייה, המים המיסלריים שלהם, pure crap. היילורוניק סירום של ברברה סטרום. אתם קולטים כמה טיפוח אני משתמשת? כאילו, אני באמת משתמשת במלא. אני יודעת שהרבה פעמים אנשים אומרים לי כזה, איך את יכולה להמליץ על זה אם לפני רגע המלצת על זה? כי אני אשכרה משתמשת בכל כך הרבה טיפוח. אתם לא מאמינים, באמת. היילורוניק סירום של ברברה סטרום, מהמם, מעולה, אני מאוד מאוד ממליצה, הוא נורא נורא יקר ואני חושבת שאפשר לקבל סירומים בפחות כסף שהם אפילו טובים יותר, לצורך העניין האובונה דרנץ', אני אוהבת אותו יותר מזה, אז ממליצה מאוד, חושבת אבל שכן יש תחליפים כאילו יותר value for money נקרא לזה. דאבל טנסר של סיסלי, הפריימר של סיסלי, הנורא נורא נורא יקר, אבל הנה עובדה שכבר פעם שלישית שאני קונה אותה שוב, אז זה מראה שזה באמת דוגמה למוצר שעולה יותר מדי כסף, אבל כנראה איפשהו שווה את זה, כי אני ממשיכה לקנות אותו שוב ושוב. פריימר מושלם. ג'י-ג'י, סיטי נאפ, פרש וואטר מיסט, ספרי לפנים, אלכוהול פרי, מולטי ויטמין, ברייטנינג בוסט אוף אנטי אוקסידנטס. להגיד לכם שהרגשתי שזה עושה משהו? לא. קרם לחות היידרזן של לנקום. מאוד אהבתי את זה כי זה סופר סופר קליל בקיץ, כשהרגשתי שאני צריכה משהו קליל יותר. אחלה, מעולה. הוא לא מאוד פעיל, ולכן שוב, כאילו, זה לא כאילו אקטיב סקין קייר, אבל אם אתם רוצים פשוט קרם לחות קליל ליום יום, במיוחד אם יש לך אור שהוא נוטה להיות שמנוני, הוא מעולה. עוד מוצר של ג'י ג'י, אומי גאד, זה מעולה, זה כאילו גם. נוטרפפטייד 10% לקטיק קרים. אני צריכה עוד אחד כזה, אין לי.
האם הייתי קונה שוב? כן, אני קונה את זה שוב ושוב ושוב. חומצה לקטית מהמם ללילה, מהמם מהמם, התחדשות לאור, מושלם. למי אני ממליצה? אני ממליצה לנגיד גיל 25 עם אור מעורב, מעורב, כן, אפילו קצת יבש, אפילו קצת שמן, האמת, כן, די לכולם, כאילו לא אקנה פעיל, לא אם את צריכה כאילו המון, גם אם את סופר מבוגרת ואת צריכה המון לחויות, זה מעולה, זה ממש טוב, להרבה אנשים. רוצים המלצה אבל על מוצרים של ג'י ג'י, שאלו קוסמטיקאית שמוכרת ג'י ג'י להתאים לכם ספציפית. דרמלוג'יקה, כל הסדרה הזאת, כאילו אין פה עוד, לא יודעת, פיור לייט, פאור ברייט, המלצתי לזה מלא מלא מלא, זה הקרם יום שיש בו SPF 50, מתה על הסדרה הזאת, אבל הם הוציאו גרסה מחודשת, והאמת ששלחו לי את זה, אני עוד לא הספקתי לנסות את זה, אז אין לי עדיין חוות דעת, אבל הם הוציאו כאילו גרסה חדשה לזה, אז מאוד מסקרן אותי לנסות. הסרום הזה של אהבה, הדד סי אוסמוטר, אתם ראיתם שהשנה יצא לי לנסות מלא מוצרים של אהבה, חלקם אפתי עליהם ברמות, חלקם לא עשו לי המון, זה אחד מהם, זה ה-Dead Sea Osmoter Even Tone Serum, הוא היה נחמד, להגיד שהוא שינה לי את החיים, לא. עוד ברברסטרום Anti-Aging Primer, מהמם, מושלם, יש לו רק בעיה אחת, כאילו אין בו SPF, ואם שמים מעליו את ה-SPF, אז הוא קצת הופך לגרגרי ולא עובד טוב, אז פריימר צריך להיות כאילו the last step, אתם יודעים מה אני מכוונת? ואם שמים SPF כאילו מעל, סליחה, אם שמים SPF מתחת ואז כאילו שמים את הפריימר מעל והוא לא עושה את העבודה שאנחנו רוצים שהוא יעשה, כאילו יש פה בעיה, אם משתמשים בזה לבד זה מושלם ברמות, אבל חייבים SPF ביום, אז לא יודעת, אני לא אקנה את זה שוב. Overnight Serum של פיקסי, זה החומצה גליקולית של פיקסי בסרום, מוצר מהמם, האמת שיש לי עוד אחד במגירה, הוא מהמם, gently exfoliates, הוא מושלם מושלם, אל תשתמשו בזה בבוקר, רק בערב, רק בערב. האמת, מישהי ביקשה ממני השבוע באינסטגרם המלצה לסרום שיעשה לה פשוט אור קורן וזוהר, והמלצתי לה על הבוסטר של דוקטור אור, שהוא מעולה, הגלו בוסטר והברייט בוסטר של דוקטור אור, מעולים, אני משתמשת בהם כל יום עכשיו, אבל גם זה, אני אוסיף גם את זה לרשימת המלצות שלי, אם אתם פשוט רוצים משהו שנותן כאילו חיות וקורן כזה לאור, זה זה. ביולוג'יק רשרש, הלושן P50, זה כמו מי פנים שעושה פילינג, השתמשתי בזה בעבר וממש אהבתי את זה, וכאילו הפעם, שזה הפעם השנייה, כאילו הפעם לא הרגשתי שזה עשה לי וואו, אז כנראה שלא יקנה את זה שוב. ברברה סטרם, גם פייס קרים, זה כאילו ממש יקר, אבל זה ממש טוב. הוא מעולה, הוא באמת ממש ממש טוב. כרגע אני לא קונה אותו שוב, כי יש לי באמת המון טיפוח מעולה לנסות, אבל אם יש לכם את התקציב, אני כן, הייתי ממליצה לקנות את זה שוב, כן. אוי, זה וואו, אתם יודעים שאני מתה על זה. הוויטמין אנריצ'ד פייס בייס של בובי בראון, ויטמין E ו-C. קרם לחוד שוב, לא ממש פעיל, אבל כאילו מהמם כפריימר מתחת לאיפור. מהמם. וזה בניגוד לקודם שדיברתי עליו. אתם כן יכולים לשים מקדם הגנה, נגיד קרם לחוט עם מקדם הגנה, לתת לו טיפה לשקוע לאור ואז לבוא עם זה כבסיס מתחת והוא מהמם. זה אגב אני משתמשת בו בתיק המקצועי שלי גם, מושלם מושלם וריח מושלם וממש טוב. זה קורה, זוכרים שניסיתי קורה אורגניקס דרי סקין היידרייטינג? מעולה, ממש אהבתי, האמת את כל המוצרים של קורה אהבתי ממש, אני חושבת שיש לי פה עוד. זה דה מוסט של PCA, אומייגאד, זה היה מעולה. נגיד אגב, אם דיברנו על חומצה הילורונית של ברברה סטרום, ואמרתי שיש כאילו דברים יותר זולים שעשו לי עבודה ממש טובה, זה ממש אחד מהם. אני לא זוכרת את המחיר, אבל אני זוכרת שזה לא מאוד יקר, אני רוצה להגיד, ואני לא זוכרת את האתר שקניתי אותו, אבל אני בטח או פיל יוניק או קולט ביוטי, אחד מאלה, תחפשו PCA the most. סרום לחוט מעולה לבוקר כזה, או whenever you like to use סרום לחוט. אוקיי, מוצר של אהבה שאתם יודעים שאני מתה עליו, זה הפי רטינול סרום, סייף רטינול, אין בזה רטינול, אפשר להשתמש בזה עם חשיפה לשמש, אפשר להשתמש בזה בהיריון, לא עושה אדמומיות, ואתם רואים השמש באה והולכת ומשנה לי את כל התאורה, ולא נורא, זה מושלם, זה כאילו באמת אחד המוצרים האהובים עליי מאהבה,
והמלצתי עליו הרבה פעמים במהלך השנה האחרונה. H2O Beauty Oasis Moisture Boost Serum, אני אפילו לא יודעת אם המותג הזה קיים יותר, זה כאילו... Anyways, I liked it. אם אתם מכירים H2O Beauty, אהבתי. Amorevita, מותג מושלם, גם לא זול, אבל זה הקלנזינג פום, הוא מעולה, מעולה. אחד הסבוני פנים אהובים עליי, הבעיה שלי איתו זה פשוט המחיר, זה כאילו הבעיה שלי, אז תמיד אני מחפשת דברים זולים יותר, זה זול יותר, וגם מעולה, זה הרבה יותר טוב. מה לעשות? זה לא תמיד, כאילו זה לא החוק, החוק לא אומר, אם יש משהו באמת שלמדתי כאילו בעשר שנים האחרונות שאני סוכרת מלא מלא מוצרים, זה שיקר לא תמיד אומר טוב יותר, ובהחלט יש מוצרים זולים שהם טובים כמו היקרים, אבל כאילו סטטיסטית, אם הייתי צריכה להגיד מהניסיון שלי, בדרך כלל שמשהו יקר הוא כאילו מוצדק או טוב, בדרך כלל, לא תמיד, אבל כאילו בדרך כלל, בדרך כלל היקר יותר הוא טוב יותר, לא תמיד, אבל בקיצור, הבנתם, לא תמיד. L'Oreal Revitalift Filler Hyaluronic Acid, גם סרום מהמם, באמת לא יקר, וחומצה הילורונית כזה, ומעולה מעולה. ממש נהניתי מהסרום הזה, אפילו אם אני זוכרת נכון נראה לי עשיתי קמפיין איתם במהלך השנה וככה כאילו גיליתי אותם, ממש טוב. Smart Drops של קיקו מילאנו, Glowing Booster, לא עושה כלום, כלום, זה לא עשה כלום, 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 כלום. קרם לחוט Lightful C של מק, טוב, לא טוב, הסדרה של הלייטפול אני מאוד אוהבת, הוא כליל, הוא יושב טוב מתחת לאיפור, הוא עושה גלו יפה לאור. אוקיי, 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 עכשיו הגענו לבאמת אחד המוצרים האהובים עליי שכל השנה, אני אשמור את זה גם למומלצי 2021 שלי, פיטר תומאס רות, Max Mineral Naked Broad Spectrum SPF 45, בקיצור קרם הגנה עם קצת גוון, נראה מושלם על הפנים, כשאני משתמשת בזה אני לא ממש צריכה מייקאפ אפילו, והוא מינרלי, הוא לא, הוא לא כימי, הוא לא כימיקלי, אז you know, אוקיי, מה קורה, אני צריכה לשנות פה עוד פעם, כי כאילו פתאום שמש, אוי זה ימלא, זה כאילו כבר יש לי עוד אחד במגירה, כן? וואי, יש לי פה שני קונסילרים, אז הקונסילר של לורה מרסיה זה היה נהדר, אני חושבת שזה השני שלי, Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer, מעולה, אני בגוון N1, והסיבה שאמרתי לכם את הגוון שלי, זה לא באמת בשביל לעזור לכם, זה יותר בשביל לעזור לעצמי, שכשאני ארצה לקנות אותו שוב, אני אזכור את הגוון, כי הרגע אמרתי אותו, אתם מכירו את זה שאתם אומרים משהו בעל פה ואז אתם תזכרו את זה, אז עכשיו אני אומרת לעצמי בעל פה כאילו, אני גוון N1. ואתם יודעים שאני חולה על הקונסילרים האלה של מק, זה מהסדרה של הסטודיו פיקס, ופה אני בגוון NW24. קונסילר מושלם, מושלם, מושלם. מבין השניים, המק לוקח את הלורה מרסיה, הוא מעולה. לנקום, Advanced Genifique U, אני ממש חלוקה לגבי זה. יש ימים שאני ממש אוהבת את זה, ואז אני משתמשת בזה כאילו מלא מלא מלא, ואוהבת את המרקם, ואוהבת... ואז כאילו אחרי שבועיים אני כזה, זה לא באמת עושה משהו. אז אני לא יודעת, לא יודעת. כאילו, בקרם עיניים זה כאילו, אני מוצאת, זה הדבר הכי קשה לבחון אם זה באמת עושה משהו. אתם מבינים מה אני אומרת? כרגע אני משתמשת בקרם עיניים של אהבה, ואני אוהבת אותו. לדעתי אני אולי עליתי פה על משהו. Cleansing Balm של קליניק, Take the Day Off, אחד האהובים עליי לעשרת טיפור, אתם יודעים את זה, אני כרגע תכף מסיימת עוד אחד, יש לי למעלה בשירותים עוד אחד שהוא כמעט נגמר. אוקיי, וזהו, כמעט סיימנו. Clinically Proven Lash Serum של לוריאל, זה לא עובד. חד משמעית, בתור מישהי שפיתחה סרום לריסים ולגבות משלה וניסתה את כל הסרומים לגבות ולריסים בערך בשלוש שנים האחרונות, זה לא עובד, אל תקנו את זה, גם אם אתם לא קונים את שלי, את זה אל תקנו, כי יש אחרים שהם טובים אבל יש להם חסרונות אחרים, כמו למשל הם גורמים לריסים שלכם ליפול אחרי שסיימתם להשתמש בהם, אז לא משנה, זה פשוט לא עושה כלום, תחסוכו את הכסף שלכם. והנה קרם עיניים של לנקום, אהבתי את זה. השתמשתי בכולו, זה כמעט ולא קורה בקרם עיניים, אהבתי אותו בגלל הגוון שלו ובגלל הגלו שהוא נותן מתחת לעיניים, הוא נותן אפקט ביום מהיר. אז זה קרם עיניים שאהבתי ביום מאוד. להגיד שוב, שהוא עשה איזה שינוי משמעותי באזור הזה, אני
קשה לי להגיד, אבל כן היה לזה אפקט קוסמטי יפה. לא, האחרון, אבל זה נכנס לתוך סדרה של הדברים הכי מאכזבים של 2021, כל הסדרה טיפוח של אלו יוגה. אפילו הפסקתי להשתמש בהם באמצע, because they were so bad, סתמו לי את הנגבוביות, הקלנזר לא באמת ניקה לי טוב את הפנים, הסרום הזה היה דביק, אבל אתם רואים, כאילו נתתי לזה הזדמנות מכובדת, השתמשתי ביותר מחצי, כאילו ממש, so bad, אל תקנו טיפוח של אלו יוגה, אני אומרת לכם, זה כאילו, זה לא יכול להיות טוב, מה חשבתי לעצמי, שאפילו ניסיתי. וזהו, אלה כל האמפטיז, אומייגאד, אנחנו בכאילו פחות מ-20 דקות, וואו! היה לי ממש כיף היום בסרטון, אני מקווה שגם לכם. אל תדאגו, האמפטיז, אני עדיין אשתף אותם בסטוריז שלי ודרך האינסטגרם, אני פשוט לא אעשה סרטונים גדולים ומרוכזים כמו שאני עושה כאן ביוטיוב, אבל אני אמשיך להדכן אתכם, אז תעקבו באינסטגרם, אולי גם בטיק טוק, לא יודעת, אני עדיין מתלבטת מה קורה שם בטיק טוק, אבל לא נורא, אבל אני עדיין אעדכן לגבי האמפטיז, כי אני עדיין מאוד מאמינה בשיטה הזאת של כאילו להמליץ על דברים אחרי שסיימתם את כל... ברוב שניסיתי לעשות את זה מהר, טיפרתי מה זה מהר. זהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא, I love you guys, ניפגש בסרטון הבא. ביי! יואו, אתם חייבים לראות כמה אמפטיז יש לי פה, זה מטורף! אוקיי, אני מצלמת את זה עכשיו ככה. לא, אני עושה וידאו ואז אני אכניס את זה. הנה, אני עושה וידאו מהנייד שלי, כדי שתראו כמה אמפטיז עשינו! מלא. כל הכבוד לנו, we did it!